טוב, יאללה, פתיחת לאקי בלוק. יש גם סיגרט. quando que eu vou ir. La vaca. Odino, como também. Só por Diamond. Bambini Tanki. O Diamond. בורסטי פטיפום. וכוכבים דרימי. דרימי. טורטוגיני. הנה הסיגרט. אותו נפתח בסוף. יאללה. דרימי. בורסטי פטיפום. דקה חוזר אליכם. טוב יאללה, הנה. רגיל. אוי אוי. ועוד רימי. בלי. רגע, יש כמו שנייה. חוזר אליכם דקה. עכשיו יש פה שלייבן טוקיו. ברי. וזומבי איכס. עכשיו קרניבל. נקדם לכם שזה ייפתח. אנחנו באיבנט ג'וב זה החיות שלי. צריך ללכת לי יש חייל ו6-7 עם מוטציה של ג'וב. יצא לה כבדוק דרימי סיגרט. $7 million. נחכה שיגמר האיבנט, נפתח כפול מזל. יש פה את הסיקרט. נו, אתם רואים אם אני עושה עכשיו? לא, אי אפשר לפתוח באיבנט. אי אפשר לבצע את הפעולה באיבנט. תראו. אי אפשר לבצע את הפעולה באיבנט. ועוד לא שלי. אז יש את הסיקרט. ונגמר האיבנט.